לשון היא איננה רק לשון תקשורת. לשון היא ביטוי לתרבותו של מי שמשתמש בה. ראומה אלדר נחשבה לכהנת העברית הגדולה של שידורי הרדיו בכל ישראל. הנה, אתם יושבים כאן, אני יודעת אם קר לכם או לא קר לכם. אתם אומרים, אנחנו קופים. לא. לא? למה לא נאמר, אנחנו קופאים? כן. זה לא ברור יותר. זה הרבה יותר עכשיו אתם אומרים, תשובה, תשועה, תשושים, הבנתם מה שאמרתי? אני מבין כל מילה, אבל הבעיה שלי... אתה מבין? מה זה תשובה, תשועה, תשוצ'ה, תשוצ'ים? ברשות השידור עבדה יותר מארבעה עשורים מקום המדינה. כל ישראל מירושלים, השעה 9. הרי החדשות מפי ראומה אלדר ועיקרן תחילה. בשנים הראשונות לא היינו צריכים ללחום. בשנים הראשונות היה ברור לכולם שמי שמדבר עברית צריך לדבר עברית. אלדר, דור שלישי בארץ, נולדה ב-1928 וגדלה בירושלים. בצעירותה הייתה חברה בהגנה. ההגיעה התימנית שספגה בבית הפכה לסימן העיקר שלה, גם כשדיווחה על אירועים היסטוריים בולטים, וגם כשנתנה את קולה לשירות השעון הדובר המיתולוגי. יש אנשים שחושבים שישבתי 24 שעות ביממה, ואמרתי השעה אחת ודקה אחת. יש אנשים חושבים שאת יושבת שם. כן, שאני עדיין יושבת שם ואומרים לי תודה רבה. ראומה אלדר למשפחת חובב. בשנת 1988 פרשה אלדר לגמלאות, אך המשיכה לקרוא חדשות בהתנדבות ואף הקליטה בהתנדבות גם כן עשרות ספרים למען אוכלוסיית העברים. ב-1990 הדליקה משואה בטקס יום העצמאות. מתכבדת להדליק משואה זו של יום העצמאות ה-42 למדינת ישראל לכבוד השוקדים על עברית ברורה, הגויה כהלכה, בכל אותיותיה ודגשיה. בשנים האחרונות הלך והידרדר מצב בריאותה. בני משפחתה נאלצו למצוא דרכים יצירתיות כדי לתקשר עימה. הייתה חולת אלצהיימר, היא הייתה בכיסא גלגלים, ישבה בצד, בשקט, כי היא לא דיברה ולא תקשרה. ואני הלכתי אליה, ובגלל שקראתי שאפשר לתקשר בשירה, התחלתי לשיר לה. והיא התחילה לשיר את כל המילים של השירים, לשיר איתי ביחד. ופתאום במשפחה קלטו שקורה שם משהו, וכל פעם הצטרף עוד מישהו ועוד מישהי, ובסוף כל המשפחה, כולנו היינו סביבה. זה היה מאוד מרגש. בת 91 הלכה אמש לעולמה ראומה אלדר. היא הניחה שלושה ילדים ומורשת ענפה של עברית. הלווייתה תהיה מחר בשעה 16:00 בבית העלמין במושב עודים שבשרון. ולתפארת מדינת ישראל.